מרים שלי. מרים שלי. אני לא מצטער שאני לא נמצא איתך הערב. דבול. חשוב לי שתדעי שאני אוהב אותך מאוד מאוד. שאני מתרגש עבורך מאוד מאוד. והלוואי, ויכולתי להיות איתך עכשיו פה ולהחזיק לך עכשיו את היד. אבל מה לעשות שיש דברים יותר חשובים בחיים האלה מאשר להיות בחינה של הבת שלך? וזה הכבוד שלך. ואני לא אתן שירמסו את כבודי. ואני בטוח שאם המצב היה הפוך, ואת עכשיו היית בכלא ולי הייתה חינה, לא היית נותנת שירמוס את כבודך איזה שופט ווזווז, כיוור פנים עם פרצוף כמו של הפחל תרמדיאלי. מרים שלי, אני רוצה לאחל לך ביום חג זה, שבו מצאת את החתן שלך, שתעופו לי מהבית כמה שיותר מהר ושתמצאו לכם מקום לגור בו. ואני מאוד מאוד שמח שכמו ההורים של אלבז, שנכנסת למשפחה שלהם, כי סוף סוף מישהו אחר יוכל לדאוג לך ולהאכיל אותך ולטפל בך, כי לבבר נמאס. נמאס לדאוג לך.